אדוני ראש הממשלה, בבקשה. בוקר טוב. אנחנו לא מרפים לרגע מהמאמצים שלנו בנושא הביטחון. ההצלחה של הלוויין אופק 16 מגדילה מאוד את היכולות שלנו לפעול נגד אויבי ישראל, אויבים קרובים ואויבים רחוקים כאחד. היא מרחיבה מאוד את היכולות שלנו לפעול בים, ביבשה, באוויר וגם בחלל. אנחנו במקביל אבל נדרשים לטפל במגפת הקורונה על הקרקע. המגפה מתפשטת, זה ברור כשמש. היא עולה בעלייה תלולה מדי יום, היא סוחבת איתה, בניגוד למה שנאמר לנו, שובל של חולים קשים. היום יש כ-90 חולים קשים, וזה מכפיל את עצמו כל 4 ימים. אם לא נפעל עכשיו, אנחנו נקבל מאות ואולי למעלה מ-1,000 חולים קשים בשבועות הקרובים, דבר שישתק את המערכות שלנו. לכן אנחנו נדרשים לצעדים מיידיים, צעדים מיידיים שימנעו מאיתנו את הצורך לעשות צעדים הרבה יותר קיצוניים בהמשך. עכשיו, ברוב הדברים שמובאים לפניכם כאן, אנחנו לא נגענו. ההתמקדות שלנו היא בעיקר בהגבלות בהתקהלות במרחבים סגורים. זה לא קל. כל שר מייצג כאן ציבור כלשהו, כזה או אחר, גם אני דרך אגב, כולנו. אבל אנחנו מייצגים גם את כלל אזרחי ישראל. וכלל אזרחי ישראל יודעים או צריכים להבין שאנחנו חייבים כרגע לעשות פעולות מצומצמות עם פגיעה כלכלית המינימלית ביותר שאפשר כדי להימנע מאותם צעדים קיצוניים שישתקו את הכלכלה. לכן עלינו לעשות מעשה. כמנהיגים אנחנו דרושים, אנחנו נדרשים לטפל בכלל הציבור, בכלל אזרחי המדינה, ולכן ההחלטות האלה באות כחבילה. אני מציין שבנפרד אנחנו נעבוד ונביא בקרוב מאוד חבילת קורונה כלכלית כדי לעזור לכל מי שנפגע גם מהצעדים האלה שאנחנו עושים היום וגם מדברים אחרים, לעזור לעסקים, לעזור לעצמאים, לעזור לעובדים. אלה שני צעדים שאנחנו צריכים לעשות, צעדי שמירה על הבריאות ומניעת סכנה לחיים וצעדי עזרה לכלכלה. אני מבקש את הסיוע של השרים ואני מבקש להעביר החלטות כבר בישיבה הזאת. תודה רבה לכם.